במלחמת השחרור ידענו דבר אחד פשוט, או אני או הם. מדינה לוקחים עם חרב, ככה אבא שלי אמר לי. המדינה נתנת השוור. ודאי, הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. לא דיברתי עם אף אחד על זה. אשתך נגיד שחיית איתה הרבה מאוד שנים, אני מניח. לא דיברת? אף פעם לא סיפרתי לה. מה, אני אספר לה שאני הייתי רוצח? תערובת של כל מיני דברים, של נקמה ואכזריות, אנשים שבאו היו כבר אנשים שבאו ממחנות ההתפדה. שם, שאנשים היו בכזה טרנס, שלפי כמה וכמה עדויות, נכנסו שם מחמת זעם בכל מי שראו. צד אחר רוצה את האקדח, טרטט, הרג את כולם. הייתי אני ככה, בגדים של שינה, ויאללה, רפו אותם כמו פרות, חניהם. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה. לא לקחתי שבויים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות, עם מיטה, ברטה לזיין אותה. הילדה חזרה, זה סמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם כולם על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל זה, מחליף מחסנית. מה אתה חושב? זה חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה. מלחמה זה מלחמה. לא כל אחד יכול לדעת מה זה מלחמה. ואני אומר, מי שלא היה שם, לא יכול לשפוט אף אחד אחר.